אני אמרתי, רבותיי, מי שזוכר שפעם היינו בשכונה והיינו משחקים עדיין במשחקים של הילדים ולא באלה המסכנים, הילדים של הדור הזה, ילדי הרובוט, אלא ילדי השמנת ששיחקו בחוץ, קרעו מכנסיים, קרעו חולצות, קרעו את הבשר, פתחו את הראש, היינו עפים על העצים, בום, משחקים מלחמות, מלחמות גושים, היינו משחקים, בום, קבל פצצה בפנים, מלחמות מים, עד תשאל, שכונה, חיים, ילדים, חיינו כמו ילדים אמיתיים. לא ילדים, ילדים סויה. ילדים אמיתיים היינו, לא ילדי סויה, זה חרטה, זה לא ילד, זה... אז היה משחק שקראו לו שלום אדוני המלך. מי שזוכר את זה, ואז הוא היה אומר, שלום בניי היקרים, איפה הייתם ומה עשיתם? ואז היו עושים תנועות, היינו בה, ועשינו ככה. אז היו צריכים לנחש מה הם עשו. חבר'ה, אני אמרתי שהמשחק הזה הולך להיות משחק אמיתי אחרי 120. שלום אדוני המלך, יש אלוקים, אתם צדקו אח שלי. שלום בני היקר, איפה היית ומה עשית? הייתי במסיבה ועשיתי ככה, פס, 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 קפצתי כמו פופקורן, ריבונו של עולם. אוי לך מי אמר, הייתי בכדורגל וצעקתי ככה, ותגיד לי, השם הוא האלוקים, גם צעקת? לא יודע, לא שמעתי את השיר הזה אף פעם. אמן יש מרבה, צעקת? בנו של עולם, אתה אומר מילים שאני לא מבין אותם. אתה לא מבין אותם, אה? אתה שיבחת בני אדם, אתה התבטלת לבני אדם, ליצירי חומר, להיום כאן ומחר בקבר, במקום להתבטל אליי, אני האבא שלך. איזה בושה, איזה חלימה. איזה בושה. רבותיי, אני אומר לעצמי, אני מדבר עם אף אחד, אני אומר לעצמי, בושה, אני מתבייש, בושה וחלימה. איזה בושה, כמה אני יודע על עצמי. בידיעה ברורה כמה אני חסר. בעבודת השם, כמה אני חסר, כמה צריך להשקיע, זה אפילו לא הגענו, אפילו רבותיי, להתחלה. עוד לקרוא לזה מתחיל, עדיין אני לא קורא לעצמי. בואי נה, מה יהיה איתנו? מה יהיה? ריבונו של עולם, מה יהיה?